מאזינים יקרים, אני יעל זילברמן, מנטורית לצמיחה התפתחותית, משדרת מביתי את רצועת הלילה של אילת TV, ערב טוב. ביתי נמצא אביחי אבואב, שהפעם אני אציג אותו בתור מדריך בלזה, משהו באמת, מדריך בינלאומי למדיטציה באמצעות מודעות עצמית. ערב טוב אביחי. ערב טוב, תודה רבה לך יעל, שמח להיות עם כולם כאן. כן. אז לפני שאנחנו מתחילים, היום זה היום 42 לספירת העומר, מלכות שביסוד, אני לא אעריך כי יש לנו כל כך הרבה על מה לדבר, ואוטוטו מתקרב אלינו חג השבועות, אור מאוד מאוד גדול, ולכן כולנו צריכים להתעורר, אבל זאת לא הסיבה היחידה שאנחנו צריכים להתעורר, ולצורך העניין, הזמנתי את אביחי שוב, שישתף אותנו, שיעזור לנו, שיכוון אותנו, אז אביחי, אנחנו חווים, אנחנו נמצאים בתקופה שבמילים עדינות אנחנו יכולים לקרוא לה מתעוררים או איזושהי התעוררות, אבל מי שנכנס לעובי הקורה חווה פחדים, שאלות, חרדות. הרבה אנשים אומרים, מה פתאום, כאילו... זה לא יכול להיות, בטח לא במדינת ישראל של שנת 2020, מה פתאום? ואם כן, אז לא נורא, אז יהיו לנו שבבים וכאלה. אם זה לצורך התפתחות טכנולוגית וזה קורה בכל העולם, אז מה הבעיה? אז כן, יש כל מיני. אז אני אתן לך את רשות הדיבור, ותוך כדי אני אשאל שאלות. כן. אנחנו נמצאים בעידן מאוד מיוחד אכן, וכמו שאמרת, המורה שלנו העיקרי זה הפחד, אז זה כבר אמרנו כמה מילים בפעם שעברה שנפגשנו, ואמרתי, ואני חוזר ואומר, שכל אדם בעצם נתקל, נפגש במראה שלו, בפחד שלו, וכל אחד זה נוגע לו בצ'ופצ'יק של הקומקום, כמו שאומרים בישראל. אז יש אנשים שזה נגע להם ברחבי העולם עם הפחד מהקורונה למשל, פחד מהווירוס, שהלך והתברר לאט לאט כפחד חסר תוקף למעשה, כי זה לא המיליונים. יש קורונה. בוא נגיד ככה, יש מעין וירוס, ויש מחקרים מספיק גדולים בכל העולם, אני נמצא בצומת שממנה אני יכול להשוות המון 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 עדויות, בספרדית, בפורטוגזית, באנגלית, בעברית, גם באיטלקית, יש לי גם חברים באיטליה, באוסטרליה, בגרמניה, אני גם מבין גרמנית, אבל זה לא השפה החזקה שלי, כי לא דיברתי אותה הרבה זמן, ואני יכול להגיד לך שכמעט כל החוקרים, תמימי דעים, אלה שנמצאים באקדמיה ושהם וירולוגים, אלה שעושים בווירוסים, אומרים שכן, שיש וירוס, זו גישה אחת מבין שתיים שהן מאוד חשובות, להסתכל על התפתחות מחלה מבחוץ לעומת התפתחות מחלה מבפנים, ואני יכול גם את זה להסביר, אבל שהווירוס הזה הוא בעצם כמו שפעת, פחות או יותר מבחינת, אפילו פחות, רובם אומרים שאפילו פחות. אוקיי. וכמובן שרובם גם אומרים שהווירוס הזה הוא לא... תוצאה של איזה... לא משהו טבעי. לא משהו טבעי, כן. יש הרבה מאוד תיאוריות והרבה מאוד גישות, אני יכול להגיד לך מה אני חושב, אבל אני יכול להגיד לך שהווירוס פרץ בווהאן, שהיום כבר כמעט כולם יודעים, שהיו שם מעבדות לנשק ביולוגי, שהוא לא קפץ מהטלף לבני אדם, שלמעשה לארגון הבריאות העולמי היה קשר לזה, זאת אומרת... היה מימון שהנשיא טראמפ באופן רשמי ביטל אותו, של 3.7 מיליון דולר,
כי הנשיא טראמפ ביטל אותו, ולמחקר בתוך ארצות הברית על וירוסים, וברגע שהוא ביטל אותו, אז המחקר עבר לבוהן, ואנחנו יודעים שהווירוס התפרץ מבוהן, פשוט מה שאומרים באנגלית, follow the money, ואנחנו יכולים להבין שבאמת הווירוס הזה נולד באיזשהו מקום במעבדה. אנחנו לא יודעים לשם מה, יש כמה עדויות שאומרות שזה חלק מהלימוד של כל מיני אנשים, איך להתמודד עם מחלה ויראלית. אנחנו גם יודעים שיש פטנט על וירוס שנחתם. רגע, שנייה, רגע, כן. אני יוצאת אותך. מה אמרת, המשפט הראשון שאמרת בהקשר לווירוס? שמה? אמרת שיש שתי גישות. אמרתי שיש שתי גישות לגבי הידבקות או לגבי מחלה. ואני דוגל בשתי הגישות, זה משהו מאוד חשוב למען האמת. יש כאלה, היו במקור שתי גישות, אחת של פסטר ואחת של עוד ידוע בזמנו, אני לא יודע אם אני יכולה לבטא את השם שלו בצורה מדויקת, אבל פסטר אמר שהמחלות מגיעות מבחוץ, ושאנחנו למעשה צריכים לבנות את המערכת החיסונית שלנו על ידי כל מיני זריקות שיגמרו למערכת החיסונית להתגבר על כל התקפה מבחוץ, והוא דגל בתיאוריית ההדבקה, זאת אומרת, הרע מגיע מבחוץ. והתיאוריה הנוספת אמרה, המקבילה באותו זמן בערך, אמרה שזה לא נכון, אין דבר כזה הדבקה, גם הרבה ניסויים באותו זמן גם תמכו בזה, וגם בימינו. מה שיש זה סבב של דברים שהעיקרי ביניהם זה שהחיידקים, הבקטריות, נמצאים בסביבתנו כל הזמן. וכשיש חוסר איזון מסוים בגוף, אז מה שקורה, למשל סטרפטוקוקוס שנמצא בגוף כל הזמן, פתאום מתיישב בגרון וזה יוצר בעיה מאוד רצינית. או אקולי שנמצא בצואה ויוצא מהגוף, עובר למקומות אחרים במערכת הגוף, והסיבה לכך היא יותר סיבה, בואו נקרא לזה של חוסר איזון כללי, רגשי, שכלי, הורמונלי, יכול להיות כל מיני דברים סביבתיים. אז שתי הגישות האלה הן גישות שבעיניי יש להן... בקיצור זה השפעה סביבתית, פנימית. כן, אחת זה רק השפעה סביבתית, והשנייה זה מה שבא מבפנים. עכשיו יש הרבה עדויות גם לכאן וגם לכאן, ובראייה שלי, אם את מדברת על שתי הגישות האלה, לא אלה שאומרים שזה רק מבפנים, ולא אלה שאומרים שזה רק מבחוץ, צודקים. כשאנחנו נמצאים בהשפעה מבחוץ, אז יש לנו איזה סוג של השפעה ברורה שקיימת. כלומר, אנחנו יכולים למשל להיות באזור רדיו-אקטיבי, וזה ברור שהרדיו-אקטיביות יכולה להשפיע עלינו. אבל, מצד שני, ידוע למשל קבוצת בודיסטים שמדדו בצ'רנוביל, ולא קרה להם כלום. אפילו במקום של רדיו-אקטיביות. בוודאי ובוודאי במקום של המחלה, ידועות כבר העובדות שיש מיליונים של מיליונים שהם נדבקו בקורונה וירוס, בלי לדעת, לא קרה להם שום, הם חוסנו, וזה מה שנקרא חיסון העדר המפורסם, שגם בישראל, הפרופסור יורם לס ועוד הרבה אחרים דיברו עליו. זאת אומרת שיש כאן איזשהו סוג של, אפשר לומר, שתי גישות לאותו עניין. אבל, השיעור של הקורונה, כמו שאמרתי, הוא רק אחד מהשיעורים. יש הרבה אנשים בעולם שמפחדים מהחורבן הכלכלי, שכבר קורה בהרבה מדינות. יש הרבה אנשים שמפחדים מהחיסונים, חיסוני החובה. יש הרבה אנשים שמפחדים מכל מיני אמצעי שליטה בטלפונים, שגם על זה דובר בישראל ובכל העולם, כאילו לסמן מי שנמצא עם קורונה באיזשהו אופן דרך תוכנות וסלולר. ועד שבבים וחיישנים וכו' וכו', וזה היום נמצא הכל ברשת, זה אפילו לא תיאוריות קונספירציה, אין פה בכלל עניין של קונספירציה, זה דברים שכולם יודעים עליהם, אני גם יכול להראות חלק מהם בצורה ברורה. כן, אנחנו תכף נעזר, אבל הקטע הוא שהם גם מוחקים הרבה, זאת אומרת, הרבה נעלם מהרשת, זה לא מופיע דרך אגב, כל מה שאתה מדבר, ואנחנו עוד מדבר הערב, לא מופיע בטלוויזיה, זאת אומרת, בתקשורת הנורמטיבית, אלא ביוטיוב, בפייסבוק וכל מיני כאלה, ונמחקים, זה פשוט נעלם. גם חתימות וכאלה, הכל נעלם. נכון, אני לגמרי מסכים. אני חושב שסיפרתי, אם לא אני אומר כאן, בספרד היו שתי רשתות ענק של מידע אלטרנטיבי, אבל זה לא היה מידע אלטרנטיבי שהיה ממוקד באינפורמציה כזו או אחרת, זה היה מידע שמיועד לאנשים שעוסקים בתחום הרוחניות, אבל כיוון שהיה בערוצים האלה, אחד זה מינדליה והשני זה... לקחת לפנדורה, שזה התיבה של פנדורה, והיו להם מיליונים של מיליונים של צופים, וביום אחד פשוט הורידו אותם, מפני שהיה שמישהו שדיבר
על הקרינה 5G ועל הנושא של המחלות, ומיד זה הורד בתואנה שזה מעבר למה שמקובל על קהילת יוטיוב, אותו דבר קורה גם בפייסבוק, אותו דבר קורה גם בוואטסאפ, זה עדיין לא במקום הזה, בוואטסאפ זה עדיין בשליטה, אבל וואטסאפ נמצא כמובן באותה חברה, וגם באינסטגרם, ואז מה שקרה, יש חברות אחרות שהתחילו לקחת את העניינים לידיים, אחת מהן זה ביטשוט, ועוד אחת זה All Censored, שזה כאילו כל הדברים שנמחקו מעל 40 אלף וידאוים, וכל אלה שנמחקו נמצאים שם, אז כל אחד יכול להיכנס ולראות, אבל כמובן שהמידע הזה לא מגיע לציבור. כן, יש שליטה בלתי מעורערת באמצעי התקשורת הרשמיים, גם ברמה של הוידאו, של יוטיוב. רגע, שנייה, שנייה, אני רוצה... גם ברמה של החדשות בכל מדינה, כן? אין בחדשות, נכון? באף מדינה. לא מדברים על זה. כן. אוקיי. אני אשמח אם בסוף התוכנית תרשום את השם של ה... למטה, כאילו, בתגובות, את השם של שני האתרים שאספו אליהם את המידע הזה, כדי שאם אנשים ירצו להיכנס, ידעו שלשם הם יכולים להיכנס. כי אני ראיתי אנשים שהדפיסו כבר דברים, לפני שזה יימחק. כן. אוקיי? תראי, היו המון עדויות, בעיקר של רופאים ואחיות. המון עדויות של רופאים בלוס אנג'לס, בניו יורק, אחיות, במקומות בספרד, במקומות אחרים בעולם, מי שיודע אנגלית, מי שיודע פורטוגזית, גם פה, מי שיודע איטלקית, וכל העדויות האלה של רופאים שאמרו, אני לא מבינים מה עושים פה, בתי החולים חצי ריקים, חולים שצריכים להגיע לא מגיעים מהפחד, מדווחים פה על המונים של הרוגים, אבל מראים אותם תמונות מאותו בית חולים אחד מסוים באיטליה, ולמעשה לא קורה פה שום דבר מהסוג הזה, ועכשיו יש גם עדויות מאוד מאוד גדולות על כך, שלרופאים ניתנה הוראה לחתום כמעט על כל צו פטירה בתור קורונה וירוס, ואפילו לתת טיפולים שהם לא מתאימים, וחלק מהם מוכים על כך. אז חלק מהוידאו הם הספקתי לראות, להוריד, חלק לא. כי זה חלק מהעניין, אני לא נמצא על תקן... זאת אומרת שבואו בואו נמקד, מה שאתה אומר, שבעצם כל האינפורמציה שהגיעה אלינו מכל העולם, כל ערב, סביב הקורונה, מכל מיני מקומות בעולם, בעצם סיפור מסגרת להפחיד. זאת אומרת, המטרה היא בסופו של דבר הפחדה. אני חושב, ואני לא חושב שאני אגזים, שהיה שיתוף פעולה, מתואם, מסיבי, להפחדה של כל אומות העולם, למעט מדינות בודדות ואזורים בודדים, ושהתקשורת, לצערי הרב, כולל בישראל, שותפה ברובה כמעט ככולה להפחדה מסיבית של האוכלוסייה. כולם דיברו על כך שיהיו מיליונים של מתים, כרגע זה אפילו לא מגיע לשפעת במרבית הארצות, אפילו בארץ שמדובר עליה הכי הרבה, כאילו באיטליה, בוודאי לא בסין וגם לא בישראל, ולמעשה אנשים בפחד, ועד עכשיו בפחד, עם מסכות וכו' וכו', אז המאסטר שלנו בתקופה הזאת... המסכה היא חובה, דרך אגב, זאת אומרת, אני יכולה להגיד לך שאתמול נכנסתי לאיזה מתחם פתוח, ואמרו לי, גברתי, שימי מסכה, אמרתי, אני לא רוצה לשים מסכה. אמרו לי, אם את לא תשימי, אז תקבלי כנס, תשימי מסכה. כן. כן, יש מקומות שהמסכה היא לגמרי חובה, גם כאן בברזיל, גם במקומות אחרים בעולם, יש מקומות שהמסכה היא חובה רק במקומות סגורים. כן, במקומות סגורים פה. ויש כאלה שזה גם ברחוב, אפילו לצאת ברחוב, לצאת החוצה לרחוב זה עם מסכה. עכשיו, זה ממש מצחיק, כי ה-World Health Organization בעצמו אמר בתחילת הפנדמיה הזאת, הפנדמיה במרכאות, שמסכות הם לא מועילות בכלום. כי הגודל של מה שעובר שם זה פחות מ-0.1 מיקרון, והמסכות האלה הן ברובם לא יעילות, ובכלל התפקיד של המסכה הוא להגן על החולה. אז הרופאים והאחיות שמים כדי שהחולה לא ידבק בבית חולים. לא לשום דבר אחר, וכשאנחנו שמים את זה ברחוב, אז יש תחושה מאוד מאוד לא נעימה של סתימת פיות, של הרחקה, של אימנות בחיבוקים, של תקשורת, של להסתיר את הפנים, של להפוך את האנשים לחיילים, במרכאות, שאין להם צלם אנוש, וזו תחושה מאוד לא נעימה, רחבה מאוד בכלל העולם. והרבה אנשים מתמרדים, אגב, יש לי גם סרטים של התמרדויות, פובליק, מה שנקרא בציבור, פאבליק, בכל המקומות בארצות הברית, בכל מיני מקומות, וגם במקומות אחרים בעולם.
בגרמניה, בצרפת. מה קורה לאלה שמתנגדים? תראי, אני לא חושב שקורים אי אלו דברים רציניים, כי זה עדיין לא משטרים קומוניסטיים, כמו שיש, נגיד, בסין, ששם באמת נעצרים, וזה באמת סיפור מאוד גדול. אבל כן יש עדויות על הצירה של אנשים, על אכיפה של רישום של מי ומה, ואחר כך גם על, לפעמים על מעקב. כן, גם זה, ראיתי כמה עדויות של אנשים שאמרו שמאז שהם השתתפו, הם הפכו להיות נעקבים וכן הלאה וכן הלאה. אני שמעתי, לא בידיתי את זה, שבארצות הברית יש מחנות ריכוז. כן, תראי, העדויות והצילומים של, של מה שנקרא, מה שאת קוראת לו מחנות ריכוז, או בוא נקרא לו בשמות אחרים, מתקנים, ערים תת-קרקעיות, זה לא קיים מעכשיו, זה קיים כבר מעל 20 שנה. וידוע שיש מקומות בעולם שנבנו ערים שלמות מתחת לאדמה, לשעת מצוקה, לשעת שואה גרעינית, עוד בתקופה הקרה זה התחיל כל הסיפור הזה, המלחמה הקרה, ואני לא יכול להגיד לך, מה שאני לא יודע, זה עד כמה משתמשים או לא משתמשים בימינו, אני כן יכול להגיד לך שזה ידוע שזה קיים, זה צולם, אבל אני לא צריך ללכת לשם כדי לראות מה קורה, אפשר לראות את זה על פני השטח, זאת אומרת, יש דברים שאפשר לראות ברמה הבינלאומית, שיתופי פעולה, התאמות בין אנשים וכן הלאה וכן הלאה. יש הרבה, למשל, אני למשל שיתפתי בווידאו שמראים את כל הנציגים ממדינות שונות, אומרים כמעט את אותו משפט שאומר, הזמן שזה עכשיו נצא מהקורונה, כמעט מילולית באותו משפט, כאילו שהם קיבלו איזשהו סוג של תכתובת, ברגע שנפתח את החיסון, ויקרה כך וכך, נוכל לצאת מהקורונה. מה? סדר עולמי חדש, זה גם חזר לעצמו. כן, זה חלק ממה שנקרא סדר עולמי חדש בידי אנשים מסוימים. יש כאלה שרואים בזה קונספירציה, אבל זה בכלל, מזמן כבר אין כאן שום תיאוריה, יש אתר, שאני פשוט ממליץ לאנשים להיכנס אליו, זה נקרא ID2020.org, אני גם יכול להראות אותו כאן. תראה לנו. בואו נראה אותו, אוקיי? אז האתר הזה הוא אתר מאוד חשוב, ויש בו, מישהו מה? כן. כן, אני רואה כאן זה נמצא, פשוט צריך להעביר. הנה, עכשיו. אוקיי. אז אני אעלה אותו, והנה הוא. אוקיי? האתר הזה נקרא ID2020, וכתוב עליו, גישה שהיא הוליסטית, מיוסדת במה שקשור בשוק, שהיא כולה אתגר וכן הלאה וכן הלאה, וזה למעשה Alliance זה אומר ברית, הברית הזו היא כלל עולמית, אנחנו ניכנס כאן לפרטנרס, ואנחנו נראה מי נמצא שם, נמצא שם Rockefeller Foundation, Gavi, שזה ה-Vaccine Alliance, נמצאים שם executive boards של המון המון מקומות בעולם, וכמובן מייקרוסופט, ביל גייטס, ועוד דבר שנקרא IDEO, שכולם מדברים על אותו דבר, על זהות דיגיטלית. החל משנת 2020, ליצור זהות דיגיטלית, וזה... מה אתה מנה ליצור זהות דיגיטלית? בוא נסביר. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו יהיה לו... מה שנקרא, ברמת התחלה קובץ, זה כבר קיים בהרבה מדינות, למשל בספרד, שמזהה אותנו כמו חתימה דיגיטלית, ברמת ההמשך גם צ'יפ, שמהרגע שאנחנו נולדים ועד הרגע שאנחנו מתים, הכל יהיה בו. זאת אומרת, יהיה בו את החיסונים שקיבלנו, את המצב הבריאותי, את ההכנסות, את ההוצאות, איפה אנחנו קונים, איפה אנחנו נמצאים, ביקורת מעבר, גבולות, כל מה שאת רוצה, וזה דבר שהוא פשוט קיים, זה יש שיתוף פעולה, וזה לא רק לאנשים, זה גם לעסקים וגם לחברות, כל אחד יכול להיכנס לשם, זה אתר שהוא כבר קיים הרבה זמן. מדע בדיוני ממש. זה לא מדע בדיוני, זה כבר מיושם על פני השטח בהרבה מדינות, למשל... כן, מה שאני אומרת, שאנחנו מכירים את זה מסרטים, שראינו כמדע בדיוני של העתיד, והנה זה קורה. כן, אבל קחי בחשבון שגם הוליווד יש לה טפטוף פנימי על כל הדברים האלה, אז בהחלט, המדע הבדיוני הוא ממש לא בדיוני במקרה הזה.
יש מדינות, למשל פה בברזיל, אתה הולך להוציא כסף, אתה בכלל לא צריך כרטיס, אתה שם את האצבע. אתה רוצה להיכנס לבניין, אתה שם את האצבע. בבנק עצמו אתה שם את האצבע, כן? אתה רוצה לשלם בארצות הברית, יש מקומות כבר שיש צ'יפ, שמים אותו כאן, בין שתי האצבעות, בבתי ספר, פשוט מעבירים, אתה משלם במזנון של בית הספר, וכמובן שכשמדובר על ID2020, על האליינס הזה, זה משהו שהוא אמור להיות מיושם בינלאומי, בלחץ אדיר של כל התאגידים הגדולים ביותר, של הנפט, של חברות התרופות, חברות החיסונים, המחשבים, האינפורמציה וכו'. וכל זה, זה על פני השטח, אני לא, אין כאן בכלל עניין של תיאוריות כאלה ואחרות, כל מי שרוצה יכול להתאר את זה. אין הסתרה, בכלל לא מסתירים את זה, כותבים את זה ברש גלי. בהחלט, כן. הנה, אני אצא מזה, אתם יכולים להסתכל באתר, אתם יכולים לראות שיש כאן אפשרות להצטרף לדבר הזה, והמטרה היא גלובליזציה עם זהות דיגיטלית שיהיה לכל אחד מאיתנו, כאשר גם בישראל, ראש הממשלה בנימין נתניהו, שכמובן, כמו שכולנו יודעים, עבר חינוך ועבודה והתפתחות בארצות הברית, גם הוא תומך בזה, אני יכול גם את זה להראות. תראה לנו. זה 30 שניות מתוך נאום שלו, אני מקווה שנשמע את זה כולנו טוב. טכנולוגיות שלא הפעלנו עד היום, טכנולוגיות מקובלות לפי החוק שאנחנו נפעיל אותן, זה אומר אולי שיטות חדשות שכרגע עובדים עליהן, אני דיברתי גם עם ראשי הטכנולוגיות שלנו, לחפש כל מיני אמצעים שמדינת ישראל באמת טובה בהן, למשל חיישנים, שיהיה על כל אחד, כל אדם, כל ילד, אני רוצה את זה קודם כל לגבי הילדים. שמעת, כל ילד חיישן? חיישן כזה שמצהיר כמו מכונית, כמו מכונית, אתה מתקרב... שמזהיר כמו בחורה מכונית, כן. מה זה? אז אני לא יודע אם זה אפשרי, בודקים את זה. שחקן. אנחנו יכולים בין שונים לשמור על שגרת הקורונה, טכנולוגיות. טוב, אז כל מי שרוצה פשוט נכנס ליוטיוב ורואה את זה, אני אצא מזה כרגע. כאילו, זה מאוד ברור, אני יכול עכשיו לפתוח לך אולי 30 וידאוים בארבע שפות, זה אחד הדברים המאוד מאוד מאוד ברורים גם, זה שיש הנחיות בינלאומיות של שותפים בינלאומיים, זאת אומרת, זה לא מדובר רק על נגיד ראש הממשלה בנימין נתניהו, מדובר כאן על, למשל, על כל מיני מקומות בעולם. אם את רוצה, אני אראה לך, למשל, את אותם מילים נאמרות. לגבי הנושא הזה, משפט זהה כמעט לחלוטין שנאמר על ידי מקומות שונים ברחבי העולם. אפשר לשים את זה? כן, כן. אוקיי, אז הנה. בואו נשים, מי שמבין אנגלית. Better diagnostics, treatments, and a safe and effective vaccine. COVID-19 diagnostics, therapeutics and vaccines. Largement du développement et du déploiement rapide de diagnostics. Diagnostica, vaccine, c'est un vaccine, mais c'est pour l'Italie. And diagnostics. Equitable access to new COVID diagnostics, therapeutics and vaccines. We must all work together on improving diagnostics, accelerating therapies, and ultimately developing a vaccine. We need to make vaccines, treatment, and diagnostics accessible to everyone. Vaccines. Portugal, Italia, Israel, Schwedia. אביחי, אתה יכול להגדיל את היוטיוב? את המסך יוטיוב? Treatments and an equal distribution to all. On equitable access to diagnostics, treatments and vaccines. אתם רואים? כולם אומרים diagnostics, treatment and vaccines. זה כאילו מנטרה, כל המנהיגים. And affordability of the vaccines, therapeutics and diagnostics. רומניה. זה מקרים מהדף. אני רק מראה את זה עד לכאן, אני לא אמשיך הלאה, בהמשך הסרט הזה, הם מראים את אמצעי התקשורת, חוזרים גם כן על אותה מנטרה, ובמנטרה הזאת, הם אומרים שכל מי שאומר אחרת, בכל אמצעי התקשורת בארצות הברית, הוא נחשב אנטי-דמוקרטי. זאת אומרת, כל מי שאומר אחרת ממה שהם אומרים, הוא אנטי-דמוקרטי. בדיוק. בהמשך הסרט, את רואה מהתקשורת, שדר בכל אמצעי התקשורת בארצות הברית,
שכל מי שאומר אחרת, נגיד, אומר בדרך כזו או אחרת, הוא למעשה פועל כנגד הדמוקרטיה, כן? אז אנחנו לא נמצאים כאן מול תופעה שהיא ישראלית, או איזה משהו קונספירטיבי, הכל כבר נמצא ברשת. המשפט הזה, אני מניח שהוא נלקח ממה שראשי ממשלות קיבלו מה-World Health Organization, ומאוד כל מיני מקורות רשמיים, בתור הנחיה, להקריא לציבור. עכשיו, זה דבר שלא קשה לעלות על הדעת, שמנהיג למשל של מדינה יקבל איזושהי הנחיה ממקור גבוה יותר, אבל על פני השטח זה מה שנראה שקורה. אני רוצה רגע להבין. בעצם, אם אנחנו פוגעים בדמוקרטיה, מה קורה כשפוגעים בדמוקרטיה? אנחנו לא מדינה, כאילו, מה זה אומר? מי שאומר דברים אחרת, כביכול, רוצה, אני יכול לשים שוב את סוף הסרט, הוא למעשה פועל נגד הדמוקרטיה, ויש מראש על ידי אמצעי התקשורת, מעין אמירה שאפשר לאסור אותו, או לפחות להשמיט את הדברים שהוא אומר, או כל דבר שהוא. אגב, בארצות הברית יש חוק שקיים, שבמידה ויש מגפה, יכולים לחייב את כל האנשים בחיסונים. חד וחלק, אין כאן בכלל... יש מישהי, מנכלית משרד, אני לא זוכרת מי, אבל יש, גם כן אמרה שיש סיכוי שיכפו את החיסונים. כן, זה ברור. עכשיו, השאלות הן כל כך רבות, והן כל כך, כל כך משמעותיות, זאת אומרת... צריך לשאול קודם כל, האם המספרים שקיבלנו הם נכונים, הרבה אנשים אומרים שלא, האם האפיונים של הקורונה הם אפיונים נכונים, הבדיקה של הקורונה היא לא נכונה, האם ההוראות של ההנחיות לטיפול הן נכונות, גם זה, גם בברזיל יש רופאה אחת מאוד מפורסמת שאמרה שהם, הדבר הכי פשוט זה לא רק עם התרופה של CL2, אלא גם שזה דיאוקסידוד, זה נקרא תחמוצת ה... אך לא, אלא גם פשוט כל תרופה שהיא גורמת לנגד התגבשות של קרישים בדם היא זו שמונעת. כי ברגע שאתה נותן לאדם שהוא, לפי מה שהם מתארים, והרבה רופאים אומרים את זה, אני יכול להראות עוד ועוד וידאו, פשוט אנחנו מבזבז הרבה זמן על זה, כשנותנים להם מסכת חמצן זה אפילו לא יעיל ברוב המקרים, כי הם לא מצליחים לשאוב את החמצן, כי יש בעיה שערוצי הדם נחסמים על ידי קרישי דם, ואז התרופה שהם צריכים לתת, הפרוטוקול הוא פשוט שגוי, והפרוטוקול של ארגון הבריאות הלאומי, המסכה הבינלאומי, הוא שגוי. זאת הסיבה גם שטראמפ פשוט נשיא ארצות הברית, הסיר את התמיכה שלו. אבל בו בזמן שהוא הסיר את התמיכה, ביל גייטס לקח את החלק שהוא הסיר והמשיך לממן. אז אנחנו יודעים שלמעשה גם ארגון הבריאות הבינלאומי הוא בידיים פרטיות בימינו על. זה די ברור. אוקיי, אני ראיתי שם שיצאו משם בעצם אישורים לזה, שכל דבר נחשב כקורונה, הרופאים צריכים כאילו, כל דבר זה נחשב לקורונה, ומה שלא נחשב לקורונה, נחשב לקורונה, ומה שבסימן שאלה נחשב לקורונה, הכל קורונה. זה מה שהם צריכים לכתוב. כן, זה מה שאומרים, אני על זה לא יכול להעיד, אבל זה מה שאומרים רופאים שהם מעידים, שוב, את העדויות יש לי כאן, מארצות הברית, גם מספרד, גם מאיטליה, יש גם חברת פרלמנט באיטליה שממש אומרת את האמת, בפרלמנט האיטלקי יש עוד חבר פרלמנט שאומר בכל רם, זה לא 25,000 אנשים שמתו מקורונה, זה 25,000 אנשים שמתו מכל מיני מחלות, ש-60% מהן הן בכלל מחלות כמו סרטן וכמו תקף לב וכמו סכרת וכן הלאה, והוא גם אומר ש... אפשר לראות את זה במספרים, כי זה לא ייתכן שפתאום יש עלייה גדולה בקורונה, ופתאום כל החולים האחרים נעלמו. לאן הם נעלמו? כי כל המחלות האלה, יש להם איזשהו סוג של, נקרא לזה, תפוצה ידועה בקרב אוכלוסייה, אחוזים מסוימים. ואיטליה, בעיקר צפון איטליה, חבל לומברדיה, שידוע שיש בו אלפים של חולים, כל שנה, למשל לפני שנתיים היו 25,000 אנשים, ועכשיו זה הגיע גם ל-25,000 אנשים, אבל האיטלקים עצמם, גם רופאים, גם וירולוגים, ויש כל הזמן יותר ויותר עדויות, שהם מעידים על כך שזה לא מה שבאמת קורה.
שבעצם זה מעין מגיפה של פחד, שמיוצרת על ידי אמצעי התקשורת, על ידי הממשלים השונים, וכל עוד אנחנו רוטטים בפחד, אז קל מאוד לשלוט באנשים, עם הנחיות, עם אנשים עם כאילו סיכון וכאן וכו' וכו'. לצד עדויות של אנשים בגיל 107 שהחלימו עם בעיות רפואיות מקורונה, אנשים בגיל 90 ומשהו, אנשים מכל העולם, ובכלל אנשים שעברו בקורונה ולא חלו ולא קיבלו כלום וכבר יש להם נוגדנים. אז כך שאנחנו מדברים כאן על תופעה של התעוררות דרך הפחד במקרה הזה של קורונה, אבל יש הרבה אנשים אחרים שמתעוררים דרך פחד מ... בעיות כלכליות. כן, מכל הדברים. אני בעצם, כשאני מדבר על התעוררות, אני אומר לאנשים... דקה לפני שאתה מתקדם. אנחנו מדברים על, כן, על כל, על זה שבעצם הכל נמצא לא בתקשורת הקונבנציונלית. לא, אני לא מסכים איתך. חלק מזה נמצא בתקשורת הקונבנציונלית. למשל, עכשיו הראינו את יוטיוב, בנימין נתניהו אומר שהוא ממליץ לשים חיישן בכל ילד, מתי שהטכנולוגיה תתאפשר, זה בתקשורת, זה הוא אומר, זה כאילו, זה ברור, את תסתכלי על האתר של ID 2020, זה לא בשום מקום, אבל מה שלא נמצא בתקשורת זה רופאים שמעידים נגד הקורונה, פרוטוקולים לא נכונים, עדויות של אחיות בארצות הברית, עדויות של אנשים שעושים מחקר אינדיבידואלי, עצמאי, ואומרים שבעצם יש כאן איזושהי התארגנות בינלאומית, הדברים האלה הם לא במיינסטרים, והם מוקצים מחמת מיעוץ ונמחקים. אבל צריך להסתכל על שני הצדדים, אתה יכולה להסתכל רק על אלה שלא נמצאים, תסתכלי גם על אלה שנמצאים, זאת אומרת, תסתכלי על האתר ID 2020, זה אומר, אנחנו רוצים ליצור זהות דיגיטלית לכל אזרח בעולם. זאת ברית בינלאומית, זה נקרא Alliance. Okay. ומי שתומך בזה, זה... מעצמות של תאגידים בלתי רגילים, כמו מייקרוסופט, כמו איגוד החיסונים וכן הלאה וכן הלאה. אז כך שאני ממליץ לאנשים לא לחפש רק במקום שכביכול מוסתר, כי הדברים הם על פני השטח היום, זה כבר לא... אוקיי, אז בוא רגע, אז הדברים הם על פני השטח, אז כל מי שאמר לא קיים, כן קיים. כן, השאלה רק, לפני שאת אומרת קיים, כן, השאלה רק אם אנשים יש להם את ה-common sense ללכת ולבדוק, לראות. זה שזה קיים, אז אני הראיתי לך את בנימין נתניהו ביוטיוב, הראיתי לך את ה-ID 2020, אבל זה 3 לחיצות של קליק, כל אחד יכול להיכנס ולראות מה כתוב שם. כתוב שם שהאג'נדה היא חיסונים, זהות דיגיטלית, תרופות, חלוקת משאבים מכל מיני סוגים, זה גלובליזציה מוגדרת לגמרי. אז ללכת ולחקור... תראי, הרעיון הוא שבעצם יהיה פיקוח אחדותי על כל אזרח של העולם, מהכפר הנידח ביותר בהודו ועד כל העשירים והמפורסמים של העולם, שבו אפשר יהיה לדעת הכל על כולם, הכל יהיה לגמרי דיגיטלי, הזהות תהיה דיגיטלית, כל מי שאנחנו ומה שאנחנו יהיה מודבר, למעשה אי אפשר יהיה לעבור בין מדינות, אי אפשר יהיה לשלם בבנק, אי אפשר יהיה לקנות שום דבר, אי אפשר יהיה ללכת לשום מקום בלי חיסונים וכו', וזה לגמרי, לגמרי, לגמרי ברור שזאת האג'נדה, הם מכריזים עליה בגלות, זה בכלל לא נסתר היום, והעניין הוא שוב, אני רוצה להדגיש יעל, שכאן לא מדובר על משהו אחר מאשר ללכת ופשוט לבדוק. עכשיו, אם את מאמינה במישהו שאומר משהו, ולא הולכת ובודקת, והוא אומר, טוב, זה סתם תיאוריית קונספירציה, אז את הולכת אחרי מישהו, אבל את לא בודקת. אם את מאמינה במישהו שאומר, יש באמת קונספירציה, וכך, אז גם שם את הולכת ובודקת. אני לא מאמין לא בזה ולא בזה, אני פשוט הולך ובודק. אומרים, יש אתר, יש עדות, אני מקשיב. אוקיי, אז רואה. בדקת, גם... מה אתה עושה? בדקת, אביחי. בא מכאן, בדקנו, קיים, מה עושים? אז קודם כל, אני חוזר קצת לנקודת ההתחלה. אוקיי. ויש כאן כל מיני אופציות של פעילות. הדבר הראשון זה להתחבר פנימה. מבחינתי, להתעורר זה להתחבר פנימה. זה לא להיות פטי של שום דבר שמועבר אלינו בתקשורת הרשמית, וגם הלא רשמית. יש המון דיסאינפורמציה.
רק אתמול נתקלתי באיזה וידאו פופולרי מאוד של בחור נחמד שעושה אנימציה נפלאה ומסביר שהחמישה G זה שום דבר, וזה סתם, אין מה לפחד, זה כמו להדליק נורת, נורת אור חשמלית שיש לנו בערך אותה רמה של קרינה של מיקרוגל. שימי לב, מיקרוגל שזה התנור שיש לנו בבית, כן? והולכים לשים כאלה בכל פינה ברחוב, משדרי מיקרוגל. אז והוא אומר, כן, כמות הקרינה בעולם לא תעלה בכלל, להפך היא תרד, כי הורידו אנטנות גדולות, שזה כמובן לגמרי לא נכון, כי אף פעם לא קרה שתדרים התפנו ברשת, רק כל הזמן מוסיפים ומוסיפים קרינה, ועוד כן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, צריך ללכת וקודם כל לברר את האינפורמציה. אחר כך, ברגע שיש לנו את האינפורמציה, במקום להיכנס לפאניקה, במקום להיבהל, נכנסים פנימה. נכנסים פנימה ומרגישים את המקום הזה של הוודאות. בכל אחד מאיתנו יש חיבור לאלוהים הזה, בואו נקרא לו כך, למי שזה קשה לו המילה אלוהים, אז אלוקים, או המקור, או השכינה, או כל ההגדרות שבו אנחנו מכירים בעצמנו, אנחנו מבינים מי אנחנו באמת, ושבעצם הכוח של ליצור מציאות מודעת בחיינו נמצא בידיים שלנו. זאת אומרת, זה לא חשוב מה רוצים להכתיב בכל מקום שהוא בעולם, לנו יש את הכוח האמיתי, כי זה מדובר על מסות של מיליונים, אבל המסות האלה צריכות להתעורר, הן צריכות להבין את זה. אנחנו בתור הרבה אנשים שחוקרים, בודקים, יודעים, יכולים לקחת את זה פנימה ולהגיד כן, אז נגיד שיש כמה אליטות על פני כדור הארץ שרוצות לכונן איזה סדר עולמי חדש שלא מתאים לבני אדם, מה זה האליטות האלה מול איתני הטבע? מה זה האליטות האלה מול הכוח שגורם לעלה לצמוח ולבעל החיים למצוא את האוכל ולנו לחדש את התאים? האליטות האלה איזשהו סוג של אילוז'ן שלהם, נקרא לזה אשליה שלהם של כוח, והם טיפולנה כמו שהם קמו, כמו שכל אימפריה ואימפריאליזם בעולם, ואנחנו יודעים על האימפריה הבריטית והאוטומנית והרומאית והיוונית, גם האימפריה העולמית הזו בשלב כזה או אחר טיפול. אז קודם כל יש מקום של ידיעה, של ודאות, של חוויה פנימית. ובעיניי זה מאוד חשוב להגיע למקום הזה, כי כל עוד אין לנו את החיבור למקום הזה, אז מבחינתי זה לא משנה אם זה פחד מחיסון או פחד מהקורונה. ברגע שאתה בתדר של הפחד, או את בתדר של הפחד, אנחנו מאפשרים לאחרים, וזה לא חשוב באיזה אופן, לנווט אותנו כמו לנווט ספינה, לאן שאנחנו רוצים, לאן שהם רוצים בכל דרך אפשרית. ברגע שאנחנו מבינים, רגע, יש כאן כוחות בלתי רגילים בעולם הזה, כמו שאפשר לראות את הרוע, אפשר לראות גם את הטוב. אני לא בא בכלל לשים תווית של רוע וטוב, גם ביל גייטס אני בטוח, וכל האלה שעושים את הזהות הדיגיטלית, הם בטוחים ב-100% שהם עושים את הדבר הכי טוב לכדור הארץ. כולל צמצום האוכלוסייה, כמו שנאמר על ידו בפורום דאבוס, ב-10-15% בשלב התחלתי. אז הם בטוחים שהם עושים את מה שצריך. ממש אלוהים. כן, לאנשים בעולם, וזה לא מעכשיו, מקיסרי רומי ועד ימינו, יש את האשליה שהם כמו אלוהים, ויש מתחת לאשליה הזו גם איזושהי אמת, כי כל אחד מאיתנו יוצר את המציאות שלו. אבל יש הבדל מאוד גדול בין להגיד, אני יוצר את המציאות שלי על ידי מחשבה מודעת, רגש מודע, מעשים מודעים, לבין להגיד, אני עוצר את המציאות שלי בשביל כולם, כי זאת המציאות הנכונה. זאת הבעיה העיקרית. זה אותה יהירות של אנשים שחושבים, שהם יודעים, שהם חקרו. מה נכון לכולם. מה נכון לכולם, בדיוק. אז קודם כל, אנחנו בשלב של ההתעוררות הראשוני, אנחנו צריכים, ואני מתעסק דווקא במשך כל השנים שלי, לא בהתעוררות מהמיינסטרים, כי אני מעולם לא הקשבתי למיינסטרים. לא הייתה לי טלוויזיה בבית, מה אני אגיד לך? 20 שנה. יותר מ-20 שנה. אוקיי. אני לא, זה לא מעניין אותי, זה פשוט לא מעניין אותי. אני חי את החיים שלי כפי שאני רוצה, איכן שאני רוצה. ודבר ראשון זה להבין שאנחנו בעלי הכוח עם החיבור הפנימי שלנו, ומה נכון לכל אחד מאיתנו לעשות, איך לפעול, איך לחשוב, מה לבטא, באיזה אופן, זה כבר שאלה מאוד מאוד אינדיבידואלית. זאת אומרת, אני האדם האחרון, אפילו בתור מדריך, וזה אני מצהיר תמיד, בתור אדם שמנחה אנשים בריפוי ממחלות ומקשיים ומבעיות, ממערכות יחסים,
אני אומר לאנשים, אני לעולם לא אגיד לך, אתה כל הזמן רוצה, או את רוצה שאני אגיד לך מה לעשות, אבל אני לא כאן לעשות את הדבר הזה. אני כאן לשקף לך או לך, מה חוסם אותך או מה מפריע לך, ואתה או את צריכים להחליט. באותו אופן, בתור מדריך, אני לא אומר לאנשים מה לעשות, אני לא חושב שזה גם נכון. יש כאלה שיקומו ויפגינו, כמו שקרה למשל בהבימה, שבוע שעבר, הייתה הפגנה, ויש כאלה שיפעלו ברשת, ויש כאלה שישבו ויעשו מדיטציה, וישדרו אהבה וחמלה למדריכים האבודים של חלק מהמדינות בעולם, כל דרך היא לגיטימית. מה שחשוב באמת זה שאנחנו נאפשר לעצמנו להתעורר. ויש כל מיני דרגות, או אני לא הייתי אומר אפילו דרגות, כל מיני כיוונים של התעוררות, מהתעוררות מהמיינסטרים ומה שקורה בעולם, להתעוררות הרוחנית, להתעוררות של המשמעות של מה שקורה על פני כדור הארץ ברמה גלובלית. עכשיו, תביני, כשאנחנו מסתכלים על אדם באופן פרטני, אז רוב בני אדם שאני פגשתי התעוררו, או בגלל דיכאון, או בגלל מחלה, או בגלל מוות של איזה קרוב משפחה, או בגלל איזה תנאים מאוד מלחיצים, או פתאום משבר כלכלי, כל הנכסים. עכשיו, מה שקורה כרגע זה אותו דבר רק ברמה בינלאומית וקולקטיבית לאנושות. אנחנו צריכים את זה. שוב אני אומר לך, אני לא רוצה ששום דבר מאותן תוכניות תתקיימנה. אני אדם שבאופן אישי מאמין שאנחנו נולדנו חופשיים, אנחנו נולדנו לבטא את עצמנו, אנחנו לא צריכים שאף אחד ייכנס לתוך המחשבות שלנו, לתוך הגוף שלנו. הילדים שלי נולדו בחינוך חופשי, הם בחינוך ביתי, מאז שהם נולדו. אני מאמין שאנחנו, כל אחד מאיתנו, בורא של המציאות שלו, אבל מאוד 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 חשוב כאן להבין את הנקודה הזאת, שלא רק שאני לא יכול להגיד לאף אחד מה לעשות, אלא שבסופו של דבר, כשהמסות האלה תתעוררנה, וזה מה שצריך לקרות, אנחנו היינו צריכים את המשבר הזה. המשבר הזה הוא בשביל שאנשים יתעוררו עכשיו, כי הקורונה זה מיני תרגיל. ברגע שלכל אדם יהיה שבב, וזה יכול לקחת 10 שנים, 20 שנה, זה יכול לקחת גם 3 שנים, וזה יכול להיות גם תוך זמן קצר שמדינות מסוימות אחרזנה על חיסונים חובה, כבר מדובר למשל מדינות אירופה יש ניסויים על בני אדם בחיסון לקורונה וירוס, ואני די בטוח שלא תוך זמן לא רב, לא יאפשרו לאנשים להיכנס לארץ אירופית בלי לעבור חיסון ובלי שיהיה לו צ'יפ. לאדם, לפחות צ'יפ בפספורט. צ'יפים בפספורט כבר קיים כמעט בכל המדינות. אז אנחנו זקוקים לתרגיל הזה בתודעה הקולקטיבית כדי להתעורר. וכאן זו דרך להתעוררות למיליונים של אנשים במכה אחת. אז אני אופטימי מאוד, שתביני. אני רואה את כל הדברים האלה שנעשים, ואני אומר, ככל שכוחות החוסר מודעות בעולם גדלים, כך גם כוחות המודעות גדלים, יותר אנשים שואלים, יותר אנשים בודקים, יותר אנשים הולכים למקורות, פחות אנשים אומרים, זה מה שאומרים, ככה זה צריך להיות, וזה מה שנכון, וזה מה שאנחנו צריכים. זאת אומרת, מי שיוצר את הגל הזה בעצם של ההתעוררות, אולי חושב שהוא הולך לשלוט בעולם, אבל למעשה... הוא רק חושב. זה לא יקרה. כן. אני רוצה להגיד לך, אתן לך דוגמה, למשל, מדמות כמו ביל גייטס, לפני שנה או שנתיים, הוא היה אחד מהאנשים המוערצים ביותר בעולם. נערצים ביותר בעולם. היום יש מיליונים של אנשים שפשוט מכוונים אליו את כל השנאה שלהם. עכשיו, ברגע שאדם עשה את הצעד הזה, ועלה על פני השטח ואמר את מה שהוא אמר, והוא גם אומר את זה, שהוא רוצה שבני אדם יהיה להם שבבים וחיסונים וכו', והוא גם מממן חברות תרופות וכן הלאה, זה מספיק שכל כך הרבה מיליונים של בני אדם מכוונים את המודעות של הכעס שלהם כלפיו, שכל מה שהוא ינסה לעשות בעולם ייפול באיזשהו אופן, כי המודעות היא תדר, המודעות היא אנחנו נמצאים בעולם של, נקרא לו, תודעה מאוחדת, אנחנו כולנו מחוברים בשורש, ההתעוררות הנוספת שאני יכול והייתי רוצה לדבר עליה היום, היא התעוררות ברמות עמוקות יותר של הנשמה ושל המקור, ואנחנו כולנו מחוברים, זו הולוגרמה, אין כאן מקום שאנחנו נפרדים אחד מהשני, אנחנו נמצאים כאילו על הסירה של כדור הארץ, והכל כאן פועל, ולא רק על הסירה של כדור הארץ, גם על הסירה הקוסמית אגב,
יצורים מכל רחבי היקום, בין אם אתה מאמין או את מאמינה שיש כאלה או לא, כולם מהדהדים ביחד. וכאן יש אפשרות גדולה להתעורר. ואגב, זאת אחד הדברים שאני רק אסיים, אני אתן לך לשאול את שאלות, כי אני מדבר הרבה, אני מרגיש. אתה מרגיש שאני רוצה לשאול שאלה. כן, גם זה. אז אנשים אומרים לי, איך יכול להיות שיש עכשיו כל כך הרבה מיליונים של אנשים על פני כדור הארץ? 7,000, כמעט 8,000 מיליון. אז אני אומר להם, כן, הרבה נשמות באו עכשיו לכדור הארץ לנצל את האפשרות הזו להתעורר. זו חוויה בלתי רגילה. לא פשוטה, אבל מאוד מאתגרת. עכשיו את יכולה לשאול. תודה. טוב, אז כמה שאלות. אחת, בעצם, למרות שאני לא חושבת שכדאי, אני לא, בוא נגיד ככה, אני לא בעד לכוון נגד מישהו את הכעס שלי. אבל אם אנחנו... שלא. כן, אבל אם אנחנו יודעים שאם אנחנו יכולים לארגן, לא רוצה, נלך למקום אחר. אולי בדיוק, אולי הבן אדם הזה צריך שנשלח לו אהבה, כמו פונופונו. זה בדיוק מה שאני אומר, כן? אני אומר לאנשים, אפשר לעשות הפגנה בחוץ, אני בעד כל הדרכים, אבל אפשר גם להיכנס פנימה ולשלוח, וזה מה שאני עושה כל יום, לשלוח הרבה אהבה לכל המנהיגים, בכל מדינה שבה אנחנו חיים, את נמצאת במדינה אחת, אני כרגע במדינה אחרת. כאן יש מנהיג אחר שכולם פונים כנגדו בארץ עצמה, זו סיטואציה אחרת לגמרי. ואני שולח הרבה אהבה למנהיגים כאן, ואני כל הזמן מחבק אותם, אומר, תתעוררו, הכל בסדר, צאו מהאגו, תפסיקו לנסות לשלוט, תרגישו שאנחנו בנחת בכדור הארץ, צריכים. ותראי, הניסיון שלי הוא בריפוי עם אנשים ממרחק בין היתר, לא רק מקרוב, כאילו אחד על אחד, אלא גם ממרחק לשבת בבית, למדוד ולהרגיש מה קורה לחברה של אמא שלי בניו יורק, שחולה מסרטן ועומדת למות, ואכן ללוות אותה ברמה הזאת, או אפילו מישהו בבית חולים שאני נמצא לידו, זה עשיתי במשך שנתיים בבית חולים במלגה, אז אני בעד, אני יודע שזה אפקטיבי, כשאני לוקח מישהו עמוק איתי לתוך הלב, וזה לא חשוב מי, ואני מחבק אותו במקום של המקור, אני יודע שאני מאיר אותו מתוכי. ואני עושה את זה כל בוקר עם מגוון מסוים של אנשים ומקומות, לא רק עם בני המשפחה שלי ועם המדינה שבה גדלתי ועם מדינות אחרות שבהן חייתי, אלא גם עם אותם מנהיגים, ובעיניי זה כמו לעשות הופונופונו. יודעת מה זה, נכון? ברור. אז רגע, אז מה שאתה אומר, שכל אחד מאיתנו, אנחנו עכשיו בקטע של לתת, עד עכשיו הצפנו את כל מה שיכול להרע לנו ואת כל הפחדים, ועכשיו אנחנו רואים, אוקיי, ראינו, הבנו שזה קיים, גם הפחד קיים, עכשיו בואו נראה מה אנחנו עושים, כדי להפוך את העולם הזה לעולם טוב יותר, באמצעות ההתעוררות שלנו. אז כן. אחד, זה לקום בבוקר, כל אחד בבית שלו, עם הקפה שלו, עם לא יודעת מה, כל אחד בהתעוררות שלו. עוד לפני הקפה, אם אפשר. בלי הקפה? אמרתי לפני הקפה. לפני הקפה, אוקיי. לפני הקפה, נכנסים פנימה, אולי תעשה לנו, אבל תכף אני אבקש ממך, אבל רגע, נכנסים, נושמים כמה נשימות עמוקות, מרגיעות, מרגיעים את הגוף, אפילו עם מדיטציה, עם איזושהי מנגינה, ושולחים אהבה לכל מי שאפשר לשלוח, במיוחד לאלה שרוצים לשלוט. אוקיי? זאת אופציה אחת, נכון? כן, זאת אופציה אחת, בהחלט. עכשיו, יש מגוון מאוד רחב של אופציות, יש אנשים שמארגנים התאגדויות בתוך ארגונים שונים, ויוצאים לרחובות בנקודות זמן מסוימות, בתיאום מראש, יש אנשים שפועלים ברמה האינטרנטית, יש אנשים שפועלים, גם אנחנו למשל פה פועלים, תראי, ישראל זה ארץ שיחסית יש בה שפע, יש בה עניים, אבל יש בה שפע, אבל הארץ שבה נמצא שזו ברזיל, אנשים כבר מסתובבים ברחובות כרגע עם רעב, כל מה שאתה יכול לתת, בין המכוניות, הם אפילו רצים לתוך המכוניות. אז יש התארגנויות של אנשים שמארגנים סלי מצרכים של מזון, למשל דבר שאנחנו עשינו. אנחנו תמיד כשאנחנו עושים באוטו, למי שאנחנו יכולים, מארגנים שטרות של כסף שאנחנו יכולים להרשות עצמנו בסיטואציה הנוכחית, פותחים את החלון, נותנים לבן אדם הזה שעומד ברחוב, ואת רואה שזה לא בן אדם שמשחק. איזשהו סוג של משחק, זה אנשים באמת עניים, וזה הולך לגדול הדבר הזה, וזה הולך להיות מאוד חזק. עכשיו, כל אחד בוחר איך הוא רוצה לעזור, אז אני גם עוזר במצרכי מזון,
אני גם עוזר בשטרות של כסף שאני יכול להרשות לעצמי, וגם בפעילות אינטרנטית, וגם במדיטציה, וגם אם היה פה, אבל כאן אין, כי אנשים עדיין לגמרי נמצאים בתוך המטריקס, אפשר לומר את זה כך, בעיקר בברזיל, ובעיקר המלחמה היא פוליטית בתוך ברזיל, זה לא המצב של נגיד ישראל, אז לשלוח לאנשים האלה אהבה וחום, ואור ותקווה והתעוררות, ולעודד באופן פרטני את כל האנשים שנמצאים סביבי, גם אם זה במדינה אחרת וגם אם זה פה, פיזית, בברזיל. אז אני מדבר הרבה מאוד, כמעט כל יום, עם 3-4 אנשים בישראל, ועם אנשים מספרד, ועם אנשים ממקומות אחרים, מארצות הברית. אז בעצם מה שאני מנסה לומר זה שיש אין סוף דרכים של פעולה. אבל אנחנו... לעשות טוב, לעשות חסד, להעביר הלאה את הטוב. כן, בדיוק. בדיוק, להתחבר פנימה למקום של הוודאות, להתחבר למקום של הידיעה בתוכנו, שזה משהו שאנחנו צריכים כדי להתעורר כעם, כאומה, ככדור הארץ, כאנושות, ואני אגיד לך יותר מזה, בראייה שלי, וכאן אני יכול להגיד עוד שני שלבים של התעוררות שהם שונים לחלוטין, שעד עכשיו לא דיברנו עליהם, כנשמה, התעוררות כנשמה, התעוררות כבורא, שתי דרכים שונות נוספות מאוד עמוקות של התעוררות, גם שם אני אומר לך כך, ברגע שאתה רואה רק את החצי של המציאות שלנו כאן על בני כדור הארץ, אתה רואה רק את העולם שהוא הנראה, אתה רואה בני אדם, חיות וכו' וכו'. כשאתה מגיע לרמה של התעוררות הנשמה שלך, אז אתה בעצם מבין שזה רק חצי מהמציאות, למעשה כל אדם שעוזב את הגוף שלו עובר לצד השני של המציאות, זה כאילו איזה רובד וירטואלי שמקיף את כל החיים של כולנו כל הזמן, נשמות שמלוות אותנו מהצד השני. וזה מה שנקרא התעוררות לנשמה, אני תכף אסביר אם את רוצה ברחבה יותר מה זה. אני לא רוצה להסביר, אני רוצה גם שתנחה אותנו. כן, בסדר, אני מקווה שנספיק באמת. אז כשאנחנו מתעוררים ברמת הנשמה, אנחנו מבין שאנחנו לגמרי מודרכים, שמהצד השני יש כוחות בלתי רגילים של אנשים שמלווים אותנו, שתומכים בנו, וכשאני אומר אנשים, אני מדבר על נשמות, ישויות, מה שאת רק רוצה, נקרא לזה בכל השמות, ושאנחנו כאן בעצם משחקים איזשהו סוג של תיאטרון לקובת כולם, לטובת כולם, כל מי שנמצא שם. ואנחנו כמו באיזשהו סוג של מערכה, של משחק, של התעוררות, התודעה על פני כדור הארץ. אני מדבר על זה כבר 20 שנה בערך, ועכשיו זה פשוט קורה. אז מה שאתה אומר בעצם, אוקיי, יש את ה-the bad guys, אבל הם לא כאילו bad guys, כי מה שהם עושים בעצם, הם מאירים אותנו. אז במקום עכשיו להשקיע אנרגיה בפחדים האלה, שלא יובילו אותנו לשום דבר, ויגרמו לזה שבעצם המציאות הזאת תבוא לידי ביטוי, כי זה מעדד בתוכי, מה שצריך לעשות זה, יש הרבה אופציות, אבל אופציה לשלוח להם אהבה, אופציה... לתת לאנשים אחרים, לפתוח את הלב עבור מי שסביבנו, להתייחס או לנשום ולתקשר באהבה עם מי שעוטף אותנו וביחד לעשות איזשהו... כן, וגם הלב. להתארגן, יש הרבה אנשים שמתארגנים, יש הרבה אנשים שאומרים אוקיי, רוצים לפעול למשל למען דבר כזה או אחר, אנחנו כבר ניצור את הרשת של ההגנה, בתוך הממסד, מחוץ לממסד, נקים קבוצות של כוח בחברה, של נגיד הורים, או של נגיד אנשים שהם ילדים לאנשים שהם קשישים, יש המון סוגים של התארגנויות בכל החברה, כן. אז אני אספר לך, זאת הזדמנות גם להזמין, אני באילת יצרתי איזושהי קבוצה של נשים שהולכת וגדלה, נפגשנו פעם אחת במוצאי שבת שעברה, ואנחנו נפגש שוב השבת הזו, מוצאי שבת הזו, וזאת המטרה, אחד, או זאת אומרת, להתנהל כשהפחד לידך, שהוא חבר שלך, או למגר אותו לגמרי, מצד אחד, מצד שני, ליצור רשת של הגנה תודעתית פנימית, וכאילו כל, אני פניתי לנשים, וכל אישה שתחליט שהיא מתחברת לכוח הנשי הזה, בעצם תוכל ללמד
את הילדים שלה, את האנשים הקרובים אליה, ולאט לאט זה ילך ויגדל. כן. אני בכלל רואה את זה הולך ומתפרס, אז זה הזדמנות. כן, אני לגמרי מסכים, את תבורכי על מה שאת עושה, זה נהדר, זה נפלא. רוב הניסיון של אנשים, למשל כשבוושינגטון עשו 4,000 אנשים מדיטציה בו זמנית, כמות התאונות, כמות הפשע, כל מה שקרה באותה עיר, קטן בצורה מיידית ב-30%, רק במדיטציה של כמה שעות בוושינגטון. הרבה ניסויים כאלה קרו וקורים בעולם. זאת אומרת, יש לנו כוח להשפיע מעצם הקיום שלנו, ואנשים שוכחים את זה. אנשים חושבים, אין לי כסף, אין לי כוח. זה שטויות. אנשים חושבים, אין לי חברה, אין לי אמצעים, אני לא יכול לעשות כלום. לא. בוא נסתכל על גנדי, מה הייתה מאחורי גנדי, אימפריה? מה? בוא נסתכל על מנדלה, ישב בכלא, שנים על גבי שנים. אנשים יש להם כוח בלתי רגיל, והתפקיד שלנו זה להזכיר לנו את הכוח שיש בידיים שלנו, להתחבר, ולא חשוב, עם מסכה, בלי מסכה, לא לפחד מכלום, פשוט להרגיש שאנחנו בעלי יכולת ליצור את המציאות שאנחנו רוצים, שאף אחד כאן לא מכתיב, ושהם ממלאים את התפקיד שלהם נאמנה, לצערי, אבל כן, אבל כן, אנחנו זקוקים לזה, אנחנו זקוקים להתעורר. ואמרתי, כבר יש עוד סוגים של התעוררות שאני עבדתי בהם כל ה-20 שנה האלה, ושאני מדבר עליהם, למשל בסרט מסע הנשמה, של ביוטיוב, אני מסביר, שאנחנו נולדים עם האמונה שאנחנו הגוף הזה, ושכשאנחנו נמות אז נגמר ואין כלום, זה אמונה מדעית, כאילו, לכאורה, שאין לה שום ביסוס, מפני שיש כמה וכמה דיסציפלינות שמראות שהנשמה זה דבר שהוא בדיוק כמו תוכנה, הוא קיים, יש לנו במציאות שלנו גם חומרה וגם תוכנה וגם מקור חשמלי לכל מחשב, באותו אופן, בדימוי הזה, לכל אחד מאיתנו יש גם גוף וגם נשמה, כשהנשמה שלנו עוזבת את הגוף, היא עוברת לצד השני, היא מתחברת למדריכים, יש אלפי מחקרים בכל מיני סוגים של תחומים, במסע אסטרלי, ברגרסיה לחיים קודמים, בתקשור, בחוויות כמעט מוות, בחקר של ילדים על זיכרונות מחיים קודמים, ואז אנחנו פתאום אומרים, רגע, אז בעצם אני לא הגוף הזה, אני לא אמות, ומה שאני עובר כאן זה סוג של בית ספר, והנשמה שלי באה לכאן ללמוד, והנשמה היא דבר שאפשר לתקשר איתו, וכשאנשים נפטרים, אני גם עזרתי להרבה אנשים, להכיר מי נמצא שם בצד השני, לדבר עם הקרובים משפחה שנפטרו, וזה מה שאני קורא התעוררות לנשמה, זו התעוררות מאוד חשובה שקורית להרבה אנשים, אני למעשה מקבל המון פניות מישראל, אנשים שראו את הסרט הזה וגם בזכות עצמם עברו הרבה חקר, והבינו, כן, אין דבר כזה מוות, לא היה, זה עוד פיקציה, הנשמה שלנו ממשיכה להתפתח, באנו לחיים כאן לאיזשהו סוג של מחזור, וההתעוררות לנשמה זה דבר נפלא. פתאום אנשים כמו היום, עבדתי עם שתי חולות סרטן ממקומות שונים בישראל, זכרו את החיים הקודמים שלהם, הבינו שיש להם כוח בידיים, הבינו מאיפה באה המחלה, הבינו שהן יכולות לרפא את עצמן, וזו הייתה עבודה נהדרת. ואני פשוט אומר, אנשים מתעוררים כל הזמן, אז התעוררות לנשמה זה למעשה התעוררות שקורית בהרבה מקומות בעולם, בכל השפות, ואני מגבה אותה ותומך בה כמיטב יכולתי כמובן. אוקיי. אז אם יש לך משהו לשאול על התעוררות של נשמה, בבקשה, ואם לא, אני אגיד אפילו עוד סוג של התעוררות שבעיניי מאוד חשוב, כן? לא, אני לא רוצה לשאול את התעוררות של... טוב, בוא תמשיך ואז אני אשאל את השאלה הבאה, ואז אני רוצה שבאמת תעשה לנו איזשהו סיישן כזה, שגם אנשים שלא נמצאים איתנו כרגע בתוכנית, יוכלו אחר כך לחוות את זה. בסדר. אז תראי, הדבר הראשון שקורה לנו כשאנחנו מתחילים להתעורר, זה בעצם לשאול מי אני ומה קרה לי ומאיפה אני, ואז קוראים הרבה אנשים שבעצם, כמו שקרה לי, הזכרתי בחיים קודמים, במקומות שחייתי, חייתי בספרד 20 שנה, טיילתי במקומות שחייתי בחיים קודמים, ראיתי שמות שהיו לי, מה קרה לי, עכשיו בברזיל, במקומות אחרים, אז זה התעוררות מסוג אחד, שאתה בעצם מבין שהנשמה שלך עשתה דרך של אלפי שנים, ושאתה בעצם הרבה יותר מהגוף, וזה דבר מאוד מאוד חשוב להרבה אנשים כדי לרפא את עצמם, לאחות את הקרעים, לצמוח וכן הלאה. התעוררות נוספת, שהיא התעוררות שהיא פחות קורית היום עדיין, אבל היא קורית עדיין במספרים מאוד גדולים, עד כמה שאפשר לדעת, כי אין על זה סטטיסטיקה הרי, זה התעוררות, מה שאני קורא לזה, התעוררות למקור.
או התעוררות לבורא. כדי לא לומר מילים שהן דתיות. זה בעצם להבין שלא רק שאני לא הגוף שלי ויש לי נשמה, אלא אני גם מעבר לגוף ולנשמה, אני הבורא של המציאות שלי. זאת אומרת, לא רק אני מסתכל על הדימוי של המחשב, אני לא ההארדוור והסופטוור, אלא אני בעצם ערוץ של המקור, של הזרם החשמלי האוניברסלי של החיים שזורם בזמן ובמרחב. ואז דרך כל מיני שיטות, מבחינתי זה אותו דבר אם אדם הולך לטבע ומתחבר למקור שבתוכו ובחוץ, מחוץ עלו, אם אדם עושה מדיטציה, אם אדם עושה ריקוד, מקודש, אם אדם עושה למשל תפילה מסוג כזה או אחר, כל הדרכים הם מבחינתי נהדרות, אנשים שמתחברים למקור שבתוכם, למקור הכוח, ואז המקור של הכוח הוא לא שלי, הוא עובר דרכי, זה הבדל מאוד מאוד, מאוד מאוד עדין, אבל מאוד מאוד חשוב. זה לא ש... זה בדיוק ההבדל בין התעוררות למקום, בוא נגיד כזה, בדוגמת ביל גייטס וכל המגנטים האלה, המולטי מיליונרים שהם, זה הכוח שלי ואני עושה פה מה שאני רוצה, זה האימפריה שלי, זה העולם שלי, שזו התעוררות למקום שהוא אגואי או של אגו, לבין התעוררות של לא, לא, יש משהו שפועל דרכי, זה משהו בלתי נתפס במחשבה, זה משהו בלתי נתפס בגוף, זה משהו שאני כאן לשרת אותו, ואני בפעם שעברה סיימנו ואמרתי לך, עם ישראל יכול לעשות שירות מדהים לאומות שבעולם, אם הוא יתעורר. אנחנו לא כאן כדי להראות את הדרך... שהוא יתעורר, כן, אני מקבל את התיקון שלך, הוא עדיף, כי אני חושב שזה מה שצריך לקרות לכן, וכך צריך להתבטא, ולא רק עם ישראל בכלל, אז אנחנו לא כאן כדי להראות לאנשים את הדרך, אנחנו כאן כדי לשרת את ההתעוררות הזו. אנחנו כאן כדי להראות שזה אפשרי דרכנו כדוגמה. זה הבדל מאוד משמעותי. אני אומר את זה לא רק בישראל, אני חושב שכל מדינה יש לה ייחוד משלה, כל עם יש לו צוויון משלו, ייחוד נקרא לזה של נשמה קולקטיבית ברמה הזאת, כן? ו... ההתעוררות למקור, שזו ההתעוררות מעבר להתעוררות של הנשמה, זו התעוררות לחוויה של הבורא דרכנו, זו ההתעוררות המקסימלית האפשרית על פני כדור הארץ, והיא אכן מתרחשת על פני מדינות שונות, עמים שונים, וזה מה שאני רוצה לקדם, זאת במרכאות האג'נדה של ההתעוררות, האג'נדה של לשאול שאלות, לחקור, לשחרר את כל ה... את כל הדברים שלא ידענו, כן ידענו, על ידי בדיקה של המקורות, ללכת להתעוררות עמוקה יותר של הנשמה, וללכת אחר כך לעוד יותר עמוק להתעוררות של המקור, להבין מהרגע שאנחנו קמים בבוקר ועד הרגע שאנחנו הולכים לישון, כל רגע במציאות שלנו אנחנו יוצרים מבפנים. ואנחנו, יש לנו את המראות בחוץ, וצריך להתייחס למראות האלה, לעבוד איתן, ולאפשר לעצמנו ליצור יותר ויותר מציאות שאנחנו רוצים, ופחות ופחות, מציאות שאנחנו לא רוצים ולא צריכים, ולשחרר את הדפוסים שיש לנו בתודעה שלנו. זה הכל דפוסים שנמצאים שם בתת המודע. וזה מה שאני בעצם מנסה ללמד ולהדריך ולעזור בימים אלה. מדהים. עכשיו יש שתי שאלות, ואז אני רוצה שנלך להנחיה. אוקיי? כן. שלך. אז כן. ככה. מתוך כל זה, לא מתוך כל זה, אני רוצה להגיד, להעלות עוד... עוד התייחסות. אם כן. אני מזדהה כן. עם כל מה שאני רואה לנגד עיניי, ועם הפחד, כן. אז אני נותנת לזה תוקף. נכון. אני נותנת לזה תוקף, זה בא לידי ביטוי. כי איפה שאני, איפה שהמחשבות שלי נמצאות, גם אני נמצאת, וזה, כן. נכון? אז, נכון? אז מה שאפשר להגיד, בואו, לא נזדה, לא נזדה, זה לא קיים, זה לא קיים, אני לא מסכימה לקבל את זה, זה לא קיים במציאות שלי, אני לא מזדה עם זה, אני מזדה עם אהבה, עם חיבור, עם יחדות, עם, אני לא מזדה עם הרוע הזה, הוא לא כן. קיים במציאות שלי. בואי אני אומר לך כך, זאת אפשרות שהיא נכונה מבחינתך, אני למשל הייתי אומר, מבחינתי? שינוי, לא, אני אומר, כל אדם מחליט במציאות שלו, בצדבית שלי אני אומר, כן, אני יודע שזה קיים, זה קיים, אני ראיתי, אני מכיר,
גם פגשתי מולטי מיליונרים בספרד. זה קיים, אני לא, אתה לא מזדהה עם זה. אבל כן, כשאת אומרת אני לא מזדהה, אז בוא נפרש את זה ונדייק בזה. זה אומר, זה קיים, יש כאלה כוונות, זה נעשה, אני בוחר לשים את העוצמה של המקור שפועל דרכי, במה שאני רוצה לקדם בעולם הזה. אוקיי, יפה. זאת עמדה שבה אני לא מכחיש חלק ואני מתגונן מפני מה שאני לא רוצה לדעת, אני באופן כללי לא מקשיב למשל למיינסטרים ניוז, מה שנקרא, לחדשות מבחוץ. אבל אני קורא מה קורה בעולם, אין לי טלוויזיה בבית במובן הזה, אבל אני קורא חדשות ברמת האינטרנט התמצית וכו', אבל אני יודע שקורים דברים בעולם, אני לא אומר זה לא קיים, אני אומר זה קיים, אני בוחר בצורה מודעת, וכאן יש משהו מאוד מאוד חשוב, זה האלמנט של הבחירה. את אמרת, אני בוחרת מה לחשוב, איפה שאני שם את המחשבות אני נמצאת, אני אומר יותר מזה, את בוחרת איפה לשים את תשומת הלב, okay. ואיזה כוונה יש לך. זאת אומרת, כשאני אומר לאנשים ליצור מציאות, אני היום הפצתי בקבוצה של המדיטציה של ישראל, שיש בה הרבה אנשים, מה זה אומר ליצור מציאות? זה אומר גם כוונה מודעת, גם תשומת לב, איפה אני שם אותה בצורה מודעת, וגם מחשבה ומעשים מודעים. זאת אומרת, הרכבת המציאות שלנו נעשית מבפנים החוצה, ואם אנחנו מודעים לזה שהכוח שעומד לרשותנו הוא בלתי מוגבל ובלתי סופי, אז יש לנו המון המון יכולת השפעה. מה שאנחנו עושים למשל כרגע, זה השפעה ברורה, טובה, שעוזרת להרבה אנשים למקם את עצמם, להבין את עצמם. זה דבר נהדר בעיניי. אתה היית מפיץ ידע כזה, זאת אומרת, נגיד באתר שלך או בפייסבוק, היית מציף עוד כאלה, כאילו את כל המידע הזה שדיברנו עליו כרגע? אני לא עוסק, ממש לא. תסתכלי למשל באתר שלי, אני לא מדבר על זה. בפייסבוק אני מתאר דברים מסוימים, אספקטים שונים של זה. אם אני מפיץ את המידע, אני מפיץ תמיד לצידו את מה אתה או מה את חושבת, או מה אתה או מה את רוצה ליצור. זאת אומרת, אני מפיץ את המידע לצד במרכאות החיסון שלו. מה אנחנו רוצים ליצור? מה שאנחנו רוצים ליצור יתקיים, אז גם אם מישהו אמר וגם אם מישהו רוצה, בחירות נעשות בישראל פעם בארבע שנים או בשלוש שנים, וכבר ראינו שהרבה פחות, אז יחליף את המנהיג ויחליף את המנהיג, את הנציגים בכנסת, או בכל מקום אחר, בכל מקום אחר שזה יכול לקרות, אז כן, אנחנו נשנה את המציאות, כי הכוח לשנות מציאות נמצא בידיים של מיליונים של אנשים, ולא של כמה אנשים בודדים, וזה לא חשוב באיזה מדינה, וזה לא חשוב באיזה הקשר. אוקיי. ובהקשר הזה רק להגיד לך מילה נוספת, האפשרות שלנו לחלוק דרך האינטרנט רק מראה לנו את זה, אנחנו יכולים להיות עוד יותר מחוברים, וזה משקף לנו את העובדה שהכוח נמצא בידינו. כן, אנחנו הרוב, והרוב קובע. אני רוצה לדבר איתך על משפט שמגיע בעצם מתורתנו, תורת האמת, והיא המשפט מקוהלת שאומר, אין חדש תחת השמש, הכל כתוב, הכל קיים. אז אם הכל כתוב, ואין כאן שום דבר חדש, אז גם סוף הסיפור ידוע. כן, אבל אני לא הייתי מציע לאנשים לנוח על זרי דפנה. נאמר, הכל כתוב והרשות נתונה. לא אמרתי לנוח על זרי דפנה, אני רק אומרת... כן, ברור, אני אומר, כן, אנחנו יודעים שההתעוררות צריכה לקרות והיא תקרה והיא קורית. אנחנו, תיקנת אותי ובצדק, כשאנשים התעוררו, ולא אם. כשאנשים, כי יש כבר התעוררות, זה די ברור. ואנחנו יודעים שזה מה שצריך לקרות, אבל אנחנו צריכים לאפשר לדברים לעבור דרכנו, ולקחת חלק פעיל בהתעוררות הזו. כל אחד בדרכו, ואיך שהוא חושב שזה נכון. אוקיי, אז מה שאתה אומר, שבעצם אנשים שאומרים, לא, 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 זה לא יקרה, זה לא זה, הם... א', לא התעוררו, וב', הם לא לוקחים חלק בלשנות את העולם לטובתם, לטובתנו. כן, אני עם זאת, לא נוטה לשפוט, כל אחד שיעשה משהו נכון, אני למשל מתגורר פה בבניין, ואנשים פה
רובם כמעט לא יוצאים מהבית, למרות שכבר אפשר לצאת, ואפשר לצאת כבר מזמן, והם מסוגרים מפחד עם מסכות, עם כל מה שאת יכולה, ואין כאן את האיסור שלא לצאת מהבית, במובן הזה, ואני מכבד, כי כל אדם הוא עולם שלם, אז אני לא הייתי מכיל עליהם שיפוט, אני פשוט מעודד אנשים לחשוב בצורה ביקורתית, לבדוק את הדברים ברמה התחלתית, להתבונן פנימה למקור הכוח והעוצמה שלנו, להתעורר ברמה של הנשמה, ולהיות חלק מהדבר הנפלא הזה, שיקרה בכדור הארץ, שהוא יתעורר. יופי. אז עכשיו, אנחנו ממש, יש לנו עוד כמה דקות, נכון, דורון? יש לנו עד כמה? משהו כמו 10 דקות, רבע שעה? 10 דקות, רבע שעה, אנחנו חייבים שיעשה לנו... 10 דקות, בואו נגיד 10 דקות. אז יאללה. בואו ננסה לעשות מעין מדיטציה של 10 דקות, זה פשוט יהיה איזשהו סוג של ניסיון להתחבר פנימה, ולהרגיש קצת את המקור הזה של הכוח. אז אני אשים גם מוזיקת רקע. מצוין. ואני אבקש מאנשים פשוט לעצום את העיניים ולמצוא את הציר האנכי של הגוף, ליישר את הציר האנכי מהקודקוד ועד עצם הזנב, ולהתחיל לנשום בצורה מלאה, לקחת את האוויר הזה בהנאה לתוך הגוף. וכשאנחנו שואפים את האוויר פנימה, לחבק את המציאות שלנו, לחבק את היקום הזה שבתוכנו, לחבק את החיים. וכשאנחנו נושפים את האוויר החוצה, להירגע פנימה, להרגיש שאנחנו כאן, בבחירה שלנו, בחוויה של הנאה, של אהבה, ועכשיו לתת לאוויר הזה לטייל בתוך הגוף, להרגיש את האור שנמזג מתוכו. בואו ננשום את האוויר שוב, נרגיש איך הוא מתמלא בריאות, מתנפחת הבטן, ואת כל תשומת הלב שלנו נמקד בלב, ובואו נפתח את כל הברזים של הלב למקום שבו אנחנו מרגישים את הטבע של הבריאה דרכנו. זאת אומרת, אנחנו מרגישים את העצים, את בעלי החיים, אנחנו מרגישים את החברים הקרובים ביותר לנו, את בני המשפחה, את הילדים, את כל האהבה שלמדנו בחיים האלה, בכל האפשרויות, בכל הדרכים, ואנחנו אומרים לעצמנו שזאת הזכות שלנו להיוולד עכשיו בתקופה הזו. זאת הזכות שלנו להשפיע. ואנחנו נושמים פנימה ומרגישים איך נקודת האור הזו בלב הולכת ומתרחבת. כל פעם שאנחנו נושפים את האוויר מנקודת אור, כאילו שאנחנו מנפחים בלון, זה הופך להיות כדור טניס וכדור כדורגל, ואנחנו בעצם יוצרים מצב שכל הכדור הזה מקיף את הגוף שלנו כמו ביצה, ואנחנו מזמינים לתוך הכדור אור הזה את כל המסע הנשמתי שלנו. ואנחנו מרגישים את הגדולה של המסע הזה. תוך כדי זה שאנחנו שואפים את האוויר ונושפים את האוויר, אנחנו מרגישים שכל מעגלי החיים שלנו, כל השנים שחיינו בחיים האלה, כל המלאכים, המדריכים, הישויות, בני המשפחה, הקרובים, נמצאים איתנו יחד בתוך בועת האור שלנו. בועת האור הזו היא כמו גוף הנשמה שלנו, ואנחנו מרגישים אותו, פשוט נושמים דרכו. ועכשיו אני מזמין את כולם לעשות נשימה מודעת בתוך בועת האור הזו. זאת אומרת, כל פעם שאנחנו נושמים, האנרגיה עולה מבסיס עמוד השדרה, מעצם הזנב עד לכתר,
וכל פעם שאנחנו נושפים את האוויר, היא כאילו כמו ממטרה מהכתר, עוטפת אותנו מסביב לגוף מבחוץ, ושוב כל האנרגיה נכנסת מבסיס עמוד השדרה. אנחנו בעצם יוצרים תפוח על ידי שאיפה של האוויר, ועל ידי נשיפה, ואנחנו מאפשרים לעצמנו להרגיש שכל הדבר הזה שזורם דרכנו עכשיו, כל שאיפה ונשימה, מחוברים למקור. המקור הזה פועם דרך הלב שלנו. ואנחנו מחוברים לבורא שבתוכנו, לנשמה שלנו, שזה גוף האור שלנו, ולכל אותם מיליונים של יצורים שחיים על פני כדור הארץ, שמרגישים כמונו את השפע בבריאה, את השפע של האהבה, את השפע של הבריאות. אנחנו מרשים לעצמנו להרגיש, אני, את, כולנו בריאים. את השפע הכלכלי, את השפע של החינוך הטוב ביותר שאנחנו יכולים לתת לעצמנו, לילדים שלנו. את השפע האקולוגי של השמירה על כדור הארץ, על מקורות המים, מקורות המזון. ואנחנו נושמים פנימה, מעלים את האנרגיה בעמוד השדרה, נושפים את האוויר החוצה, נותנים לה לזרום מהאור הקרקפת החוצה מסביבנו, ואנחנו מזינים את עצמנו בכל נשימה. ובואו ניתן לעצמנו עכשיו לנשוף את האוויר במקום שאנחנו עושים את זה מאוד לאט. בסיום הנשיפה של האוויר אנחנו נחים. ושוב אנחנו שואפים את האוויר. ומרגישים שאנחנו נושפים אותו לאט לאט. וכשאנחנו מסיימים את הנשיפה כאילו הזמן נעצר מלכת, המרחב הוא אינסופי, האור של הלב, של המקור שפועם ומפעם דרכנו, מגיע לכל פינות היקום, מחזק את ההילה שלנו, את כדור האור שלנו, ובכל שאיפה נוספת אנחנו מרגישים שאנחנו מתחזקים בנוכחות שלנו על פני כדור הארץ, ברצון שלנו לחבק את הבריאה ולברור מבפנים על ידי מחשבה מודעת, כוונה, ערה, את המציאות שלנו, תשומת לב מכוונת, שאנחנו משתחררים מכל האזיקים של דפוסים ומחשבות שיפיינו אותנו עד עכשיו בדרך הנשמתית שלנו. והנה אנחנו כאן, לאט לאט חוזרים למציאות של החיים, בתוך גוף שהוא כולו מוגן בתוך בועת אור, מחובר למקור של הבריאה, בכל שאיפה של אוויר, אנחנו מרגישים את זה לגמרי, אנחנו חווים את זה באופן ישיר, אנחנו לא צריכים מתווכים, זה פשוט עובר דרכנו, וניתן לעצמנו להיכנס לתדר של האושר כאן ועכשיו. לאט לאט אנחנו מרגישים שהגוף שלנו נוכח בתוך בועת האור הזו. אנחנו מתחילים להרגיש את כפות הידיים, נשימה עמוקה שוב. את התנועה של האוויר בתוך הגוף, מעין מפוח שמימי שפועל דרכנו. אנחנו מרגישים את הטעם בפה, את הריח באף, את האוויר מסביב לפנים. אנחנו מוגנים, מודרכים, מעומק הנשמה,
בעוצמה של המקור שפועל דרכנו, ואנחנו בוחרים להתעורר. לאט לאט אנחנו מאפשרים לעצמנו לפתוח את העיניים, לאט לאט חזרנו לכאן לגמרי. ירדים. תודה. תודה לך. באמת זה תענוג גדול היה להיות איתך היום, לשוחח על כל כך הרבה נושאים. כן. משפט סיכום, אביחי? בואו ניקח כל אחד בידיים שלו את הדרך הנכונה ביותר לכל אחד מאיתנו להתעורר, לגלות את האמת העמוקה ביותר והפנימית שלנו, וביחד לפעול כדי להביא להתעוררות על בני כדור הארץ ובישראל באופן ספציפי. אור לגויים. טוב, אביחי, תודה רבה. זו פעם שנייה, האמת היא שאני אשמח אם תהיה עוד פעם, אנחנו נדבר על זה. התוכנית הזאת, אין ספק שנשתף אותה, ואני מקווה שהיא תגיע לכמה שיותר אנשים. לאלה שמאמינים, כמו שאמרנו, לאלה שפוחדים, לאלה שלא מאמינים, ולא שתהיה באמת התעוררות. אני רוצה להזמין מכאן, איתך ביחד, את כל האילתים, בינתיים, באילת בינתיים אנחנו אבל נפיץ את זה, להגיע האילתיות, נתחיל עם האילתיות, ביום שבת, לתהליך דומה של התחברות, של מיגור הפחד, של שינוי תודעה, של מחסומים של אור ואהבה, שאף אחד לא יוכל לעשות לנו שום דבר חוץ ממה שאנחנו נחליט שאנחנו מוכנים לעשות למען עצמנו, ולמען לתת לכולם. כי בסופו של דבר כולנו מחוברים, כמו שאמרת, למקור האור, לבורא עולם, ואם נוצרנו מאהבה, מה טוב שניתן את האהבה. אז נכון? בהחלט, אני מקווה שבאמת יהיה לכם אספה מוצלחת באילת, משתתף לכל הברכות. תודה רבה, שיהיה סוף שבוע נעים. מה רצית להגיד? שום דבר, שיהיה אכן סוף שבוע נעים לכולם, שנתחבר למקור העוצמה שבתוכנו, לנשמה שלנו ולמציאות שאנחנו בחרנו לחיות בה בחיים האלה, ולהשפיע, פשוט להשפיע, בלי פחד, לחבק אותו, לשחרר אותו ולהשפיע. אהבה, להשפיע אהבה. להשפיע אהבה, להשפיע שפע, להשפיע בריאות, להשפיע שמחה. אולי היינו צריכים להתחיל או לסיים עם השיר, לתת את הנשמה ואת הלב. כן, את יכולה לשים את השיר הזה גם בפעם הבאה וגם לקיום. כן. תודה רבה רבה אביחי, תודה רבה דורון. תודה רבה. נשים יקרים, צופים יקרים, תשתפו את השידור, ומי כן, והעולם הזה יוצף באור, באהבה עצומה. כל טוב, ותודה רבה לך יעל על השידור הזה. תודה רבה לך, אביחי.